ברוכים הבאים לעוד פרק בקפלניסטית, ואני טלי קפלן, אני יזמת נדל"ן בישראל, בארצות הברית, מלווה משקיעים, ושליש מאחיות להשקעות, תוכנית שאנחנו מלמדות שלושתנו נשים אחרות בסביבה נשית להשקיע בשוק ההון, נדל"ן בישראל וארצות הברית, ומספיק עליי. אני היום הבאתי איש יקר וחבר יקר. קודם כל, עמית, מה המצב? מה קורה, טלי? מה נשמע? הכל נהדר, ככה אני אציג אותך, שבעצם עמית מגר, אתה הבעלים של החדר זעם הראשון בישראל, שם ככה, זה הטייטל הרשמי, אבל היום אתה כבר, כן, יזם נדל"ן ומלווה משקיעים, זאת אומרת, עשית איזה שיפטינג קל. כן, שינוי מטורף עשיתי. עדיין מנהל את החדר זעם, פשוט לא נמצא בו. אני דואג שאנשים יהיו רגועים. כן, בדיוק. בתקופה הזאת אתה עושה עבודת קודש. לגמרי. אנשים עצבנים, צריכים מדי פעם לבוא להוציא קיטור. אז רגע, נשווק את החדר זעם, איך קוראים לו? החדר זעם, זה היחיד בארץ, זה חדר זעם 2 break זה נקרא, נמצא בתל אביב. כן, תבואו להוציא עצבים, חברים, לא חסר. כן, אז טוב, אנחנו נעשה גילוי נאות, אני ואתה מכירים, יש לנו חזם. נכון. ואנחנו נתחיל בשאלת השאלות, איך מחדר זעם הגעת לנדל"ן? איזה שיפטינג? אז איך זה קורה? אז מכירה את הקורונה? שמעת על הקורונה? היה איזה משהו לפני, אירוע קשוח. לא? נכון, זהו, זה היה קורונה, והקורונה עשתה בלגן מטורף לכולם, וגם לי. היא בעצם סגרה לי את העסק, ממקום שעובד ומתפקד והכל אחלה, למקום סגור עם 0 הכנסות וספקים שאני צריך לשלם להם, וסיטואציה סופר מלחיצה. אני חושב שכל אחד בעל עסק איכשהו תפס את הקורונה בצורה מאוד מאוד ככה חזקה, ואני למזלי, אולי הגדול, שהייתי קצת באיזושהי התפתחות אישית מסוימת, לקחתי את זה למקום הטוב. זאת אומרת, הבנתי שאני בבעיה, הבנתי שכאילו, אוקיי, קיבלת סתירה, הבנת עכשיו, אי אפשר להסתמך על מקור הכנסה אחד, קיבלת את השיעור עכשיו מפה צריך להבין איך מתקדמים ואיך מייצרים סיטואציה שלא יודע, המשבר הבא או אני לא יודע מה יקרה בעולם הזה, אני לא תלוי במקור הכנסה אחד. וכל זה מתחבר לי בתקופה שאני גם קורא את אבא עשיר אבא עני, וזה כאילו, הכל פשוט, זה קסם. ואז תוך כדי החיפושים שלי, מה אני עושה עם החיים שלי ואיך אני מייצר באמת עוד הכנסות, אני פתאום מוצא את אג'נדה פיננסית. זה קורץ לי מאוד, כן, פתאום נדל"ן. אני כאילו, בתקופה הזאת של הקורונה, אין לי שום גישה לנדל"ן. אני מבחינתי נדל"ן זה מתווך, זהו, שם זה נגמר. כאילו מה לי ולזה, כאילו מה קשור להשקיע בנדל"ן, רחוק ממני בכל האמונות שיש לי באותה תקופה. אבל אז בזכותך, או באשמתך, אבל אני אגיד בזכותך, אתה בעצם, אני לא יודע אם את יודעת את זה, את הבן אדם הראשון, בחיים שלי, שאני מדבר איתו על נדל"ן, ומנסה להבין מה זה, ואיך אפשר לעשות את זה, ואיך אפשר בכלל להשקיע בנדל"ן, ובזכות השיחה שלך, אני מחליט שאני הולך ללמוד את זה, כאילו שאני הולך, בא ללא נודע, פשוט בא, אוקיי, אני רוצה להבין איך העולם הזה עובד, אני מבין שאני לא יודע כלום על נדל"ן, וטלי הסבירה לי את זה בצורה שאני רוצה להבין יותר מה זה. אז הכנסת אותי לשם. כן. גדול. ואז משם אני יוצא למסע מטורף שאני לומד שם באג'נדה פיננסית, ואז גם מתחיל לעבוד שם בתור גם איש מחירות שמוכר את הקורסים, ואני יוצא למסע של חיפוש נדל"ן בשביל עצמי עם עוד 2 שותפות מדהימות, ושנתיים אני עובר גיהנום בשנתיים האלה, כי מה שקורה, אני מחפש משהו מאוד ספציפי, אני מאוד תקוע ונעול עליו, וזה לא קורה, כאילו אני לא מוצא עסקה, והכל, עד שמצאנו גם דירה נטושה, פתאום המוכר החליט פתאום שהוא לא רוצה למכור, כאילו סבל נוראי כאילו, אבל יש בי איזושהי אמונה כזאת שהכל בסדר, אולי ככה זה, לפעמים דברים לא מתחילים חלק, ואז אני עושה שיחה עם אלירן, שאת בטח מכירה, אלירן דור. אלירן תור. אני רוכש, כן, כאילו הייתי צריך להתאמן, שאתה מאני טיים.
כן. ובשלושה חודשים האלה אני מתאבד על זה, ואני קונה נכס בלוד, באזור של פינוי-בינוי, עסקה מטורפת באמת, כאילו כל מה שעברתי שם ואיך שהגעתי למוכרים, וסיפור מטורף. והדבר היותר מדהים שיוצא מהדבר הזה, זה שאחרי 4 חודשים, נפתח לי פתאום חלון הזדמנות, שאבא שלי נאלץ יחד עם אח שלו למכור דירה, ופתאום הוא מקבל כסף, והוא אומר לי, תקשיב, אני רואה שאתה כבר יודע מה אתה עושה, עשית אחלה עסקה, מה אני יכול לעשות עם הכסף הזה? ואז אמרתי לו, אל תעשה כלום, אל תיגע בו, תן לי לעשות לך בדיקות. ומפה לשם אני מבין שאני רוצה לקחת את הכסף הזה להשקעה שהיא יותר מיוחדת, לא סתם נדל"ן, ואז אני קונה יחד עם עוד שותף, מהחדר זם, דירה בכנרת שהיא וילת אירוח מטורפת עם בריכה, והופך את זה ל-Airbnb, ובעצם זה העסק השני שלי, ומשם האהבה שלי לנדל"ן התחילה להיות כאילו, אני רוצה גם לעזור לאנשים לעשות את זה, כי אני עברתי איזה דרך מטורפת, ובא לי גם לקחת אנשים ולעשות את זה איתם, והיום אני עובד בחולון, ואני מלווה משקיעים בחולון, גם פינוי-בינוי עם עוד שותף בשם גדעון. וואלה. אז כן, נתתי לך פה, כן, 4 שנים בכמה רגעים. 4 תקציב מנהל. כן, נכון, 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 נכון. וואי, טירוף. אוקיי, מגניב. טוב, אז קודם כל, בטח ובטח ספר על העסקה הראשונה, שזה אחרי 2 של סבל, דם, יזע ודמעות. בדיוק, כן. בוא נדבר רגע על הנקודה הזאת. כולם, כל מי שמתעסק ברמה היזמית, נכון. הקשיים הם אותם קשיים, כאילו... אני חושב שהקשיים הם מאוד מנטליים, כאילו, אתה יוצא לאיזשהו מסע, שקודם כל מוציא אותך מאזור שהוא לא נוח בכלל, להתחיל ללכת, וקודם כל אתה עושה איזושהי עבודה עם עצמך, כי אתה מבין שאם אתה רוצה להגיע באמת לדברים טובים, אז אתה לא יכול לעשות את הפעולות שכולם עושים. צריך לעשות פעולות שהן מעבר לזה, שזה לדפוק על דלתות, ולדבר עם אנשים בשכונה, ולהתחיל גם להגיע לעסקאות שהן לא בהכרח משווקות ביד 2, ואני חושב שכאילו, מה שאני עברתי, מאוד מזכיר לי איזשהו משל, או לא יודע אם את מכירה אותו, על עץ הבמבוק. שמעת פעם על עץ הבמבוק? Of course. אז עץ הבמבוק הוא 5 שנים, לא יוצא שום דבר בעצם, 5 שנים, לפי אתה לא רואה דעתי אפילו 6. 6? אולי זה במבוק אחר, דגם אחר. יכול להיות שיש גם במבוק של 6 שנים, שבעצם לא יוצא כלום, ולכאורה אתה אומר, מה, שתלתי פה משהו, מה הולך פה? אבל בעצם 5-6 שנים הוא רק מגדל שורשים חזקים למטה, ואז פתאום בבת אחת הוא יוצא ותוך שבועות גודל מימדים. אני חושב שזה מה שקרה לי במקרה הזה. את זוכרת את העסקה הראשונה שלך, כאילו, מה את עברת, כאילו, בתחושה, כאילו, תקשיבי, זה נסיעות באוטו של בכי, נשבע לך, זה כאילו לנסוע באוטו, לשים מוזיקה, וזה בדרך כלל נסיעה לבד, וזה לבכות, זה לבכות כאילו, מה אני עושה? למה אני לא מגיע לזה? למה אני לא מוצא את העסקה? למה אני לא... מה אני עושה לא בסדר? כאילו, מה אני דפוק? כאילו, מה קורה? זה נדל"ן והתפתחות אישית בעיניי זה, וואו, זה יד ביד, כאילו, הם הולכים ביחד. אתה מתפתח בתוך החוויה הזאת, בעיניי. כן, נדל"ן זה מקפצה מאוד מאוד גדולה להרבה דברים. יש לי מלא משקיעים שאחרי שהם עשו את העסקה הראשונה שלהם, זה פתח להם הרבה אפיקים אחרים בחיים שהיו תקועים, כי מכיוון שלעשות השקעה בנדל"ן, זה מהלך גדול. זה לא, אני עוד פעם, אני תמיד עושה איזושהי השוואה לשוק ההון, כי תמיד עושים איזושהי השוואתיות מסוימת, אבל אני לא מדברת בצד הפיננסי, אני מדברת בצד המנטלי. להשקיע בשוק ההון לא מרגש לאף אחד את הביצה השמאלית. וואלה, תשים 1,000 שקל, תשים ותסתכל לזה גודל, עולה, יורד, לא מעניין. כאילו אין בזה התפתחות גדולה, אלא אם כן אתה סוחר, אלא אם כן אתה באמת מתעסק בזה וזה. ואז כל היום מתעסק בזה. כן, זה עבודה, זה כמו להיות, זה עבודה יזמית, אבל בשוק ההון וזה אחלה. שוב, כל עבודה יזמית של בעל עסק זה התפתחות והכל סבבה. אבל גם מבחינה פסיבית יותר של הדברים, זאת אומרת, אם היום אני עושה השקעה בתור משקיעה פסיבית שלוקחת אפילו מלווה משקיעים שכאילו כביכול אני לא עושה הרבה, ואני עדיין עושה את המהלך הזה, התוצאה כל כך גדולה ומשנה, שזה פותח לי הרבה מאוד אפיקים בחיים, שפתאום היו סגורים. יש לי מלא משקיעים שאחרי שהם עשו את ההשקעה הראשונה שלהם, פתחו עסקים, מצאו זוגיות או התגרשו, כל אחד מהצד שלו של משהו. שינה להם משהו במיינדסט, כאילו עשה להם איזשהו... זה מקפצה של אני יכול.
יש נכון. אנשים שאתה יודע, אני עושה להם השקעה שהם רצו לעשות השקעה בנדל"ן 15 שנה. עכשיו 15 שנה זה משהו וואו. שתקוע לך במוח, זה לא רק שזה תקוע לך במוח, זה רעל לכל שאר האספקטים של החיים. אם יש משהו שאתה רוצה ולא מבצע הרבה זמן, כן. זה רעל פיזי. עכשיו זה שאתה ממש פגיעה, משתחרר, כן, בדיוק. זהו, את שאתה יודעת, זה משתחרר, כאילו, אז יש להם אמונות שמגבילות אותם בעצם לעשות את זה, מהמם. והתפקיד שלך בתוך הליווי הזה, בעיניי, זה למצוא את הסדק, להראות להם כאילו, למצוא את הסדק בתוך האמונה, כי ברגע שאת מוצאת את הסדק הזה, וזה פשוט נשבר, ואז כאילו, וואו, אוקיי, אני כן מסוגל לעשות את זה. זה... לכאורה הם באים אלייך לתהליך של נדל"ן, אבל הם בעצם משנים את החיים שלהם, כי הם פתאום משהו שהיה תקוע עליהם שנים. זה מטורף. כן, כן, זה זה... מגניב לאללה, אני מאוד אוהב את הדברים שהם לא כאילו אנחנו עושים את זה בשביל כסף, סבבה, אבל הדברים שמשתנים בעקבות זה. בעקבות מהמם, זה שעשית איזה משהו שחלמת לעשות הרבה זמן, בעקבות זה שזה איזושהי מקפצה גדולה, בעקבות זה ששמת סכום יחסית גבוה, בעקבות זה שעכשיו אתה צריך, כן, להתמודד, כל הפחדים האלה שיש לכל מיני אנשים, יהיה לי דייר ואני אצטרך להתמודד איתו, כן, תצטרך להתמודד עם החיים כפרה, מה לעשות, אתה רוצה להתקדם. עכשיו, עצם זה זה ממש שאתה שם ככה. את עצמך בסיטואציה שאתה מתמודד עם דברים, ואתה כל פעם מתמודד עם משהו חדש, ושוב, מהמם, אתה מתמודד, כי שמת את עצמך, איך אגב אלירן, כפרה עליו, כן. אומר, תחפור לעצמך את הבור, תעשה לעצמך בור, אתה תמצא את אהבתי. הדרך לצאת, מהמם, ואז כשאתה יוצא, אתה יוצא עם הרבה יותר כישורים. עכשיו שוב, השקעת נדל"ן זה לא לחפור לעצמך בור, אבל אם בן כן. אדם חושב שאני לא יודע להתמודד עם דיירים כאילו שגרים אצלי, וזה הסיבה שאני לא משקיע, אז תחפור לעצמך את הבור, ותראה שלהתמודד עם דיירים לא קרה שום דבר, ואתה מצליח, מהמם, ואז זה מייצר אצלך מודל של הצלחה בחיים. נכון, זה ממש גם קצת לשרוף את הספינות כן. באיזשהו מקום, כזה, פשוט כן, להתאבד על זה, כאילו סוג של התאבדות מסוימת. כן, מי ישמע דיירים, כאילו, באמת. זה, כן, לפעמים אני שומעת דברים שאנשים זה, אומרים שאתה אומר, מאיפה באתם עם השטויות האלה? אבל בסדר, כל אחד האמת והפחדים שכן, זה שלו. באמת בקטנה, כן, דברים כאלה. היה לי חבר שנראה לי שממנו גם התחלתי פתאום להבין כמה אני אוהב לעזור לאנשים ולקנות דירות, כי הוא היה גם ממש תקוע מלא זמן, ומה Mhm. שקרה לו, הוא נשוי, והוא כל הזמן אמר בבית, אני רוצה לעשות השקעה, אני רוצה לעשות השקעה, אבל הוא לא עושה כלום, הוא לא עושה כלום, לא עושה כלום. ואז הסביבה שלו כאילו כבר לא תופסת ממנו, היא כאילו קצת, יאללה, אתה לא מסוגל, כאילו זה מאוד מוריד, כאילו זה כאילו, בסדר, הבנו, שמענו. ואמרתי לו, ישבתי איתו, עשיתי איתו איזו ישיבה כזאת, ישיבת חברית על קפה, ואז אמרתי לו, תדמיין שמה שאתה כרגע עושה, זה כאילו נתקעת עם האוטו, אוקיי? יצאת החוצה, ואתה מנסה לתפוס כאילו טרמפ שמישהו יעזור לך. עכשיו, יכול להיות שיהיה אנשים שיעצרו ויעזרו לך, ויכול להיות שלא, אבל אם אתה עכשיו תנסה לדחוף את האוטו לבד, כי האוטו שלך נגיד נתקע, מה קורה בדרך כלל? אנשים עוצרים ומתחילים לדחוף איתך את האוטו. כאילו, הם רואים שאתה עוזר לעצמך, ופתאום בא להם Mhm. לעזור לך יותר. אז כאילו, הוא הבין, כאילו עשיתי לו איזה משהו בראש, הוא כאילו אמר, אוקיי, אני שם בצד את זה שלא מאמינים בי, אני מתחיל לעשות את זה עכשיו לבד, והאפקט של מה שקרה זה פתאום אשתו התחילה להתעניין, פתאום התחילה לשאול שאלות, פתאום הוא עשה חקר שוק, הלכתי איתו חקר שוק ראשון, ראינו 15 דירות ביום. לא היה דבר, וואו. כן, המתווך היה כאילו, אמר, לא היה לי אנשים כמוכם, כאילו, בדרך כלל אני מראה לאנשים 3, 4, 5, הם מתעייפים והולכים, אנחנו אמרנו לו, תראה לנו הכל, כל מה שאתה יכול תראה לנו, ואז כזה אחרי זה, אתה יודע, אשתו, טוב, פעם הבאה אני רוצה לבוא איתך, אני רוצה לראות את הנכסים. פתאום הוא שם מפה בחדר של הדירות שהוא היה בהם, הוא פשוט הפך את זה למשימת חייו, לכמה חודשים האלה, וכל הסביבה שלו לטובתו, וזה הצליח, הוא עשה עסקה מדהימה, זה ממש דחף את איזה עצמו יופי. לשם. כן, מגניב. כן, זה כן, האינרציה של הדברים בסופו של דבר. אף אחד לא יאמין לך שאתה רוצה להרזות כשאתה יושב על הספה אוכל המבורגרים. כאילו, נכון. אתה וואלה, חייב תשמע. לדחוף את עצמך באיזושהי צורה. כן, כן, נכון. אם אתה עושה הליכות מסביב לבניין, אז קצת יותר קל להאמין שאתה עושה משהו בשביל עצמך, ולא סתם יושב על הספה עם החברים שלך מול הטלוויזיה, ואומר, יום אחד אני אהיה רזה. לא, לא, אם תתחיל לשים נעלי ספורט וללכת מסביב לבניין, אז כנראה שאולי חלק מהחברים יצטרפו, כי התחלת איזשהו מהמם. משהו, אולי תמצא חברים חדשים, שהם עכשיו גם בתהליכים של הרזיה, אולי אפילו תמצא חברים שהם לא הולכים מסביב לבניין, הם אפילו רצים ותצטרף אליהם, ואז תתחיל גם לרוץ. אז זה ממש... את מכירה את הספר הרגלים אטומיים? של... רגע, את השם לא. ספר, אני גם לא זוכר את השם
אבל הוא ספר מטורף. הוא כן, ממש מדבר על שינוי הרגלים, הרי בסוף אנחנו תוצאות של ההרגלים שלנו, כל מה שאנחנו עושים נכון. היום. אז הוא ממש מסביר שם איך לעשות שינוי הרגלים, וזה ממש ממש, כאילו בסוף מביא לך באמת לתוצאות שאתה רוצה, כי זה הכל הרגלים קטנים שצריכים להשתנות בדרך. זה כן, חד ממש ממש משמעית. ככה, כן. כן. אז איזה הרגלים אתה שינית? שאתה וואו, זוכר איזה שכאילו אמרת הרגלים שאני כאילו, שיניתי. בוא נגיד שהבנתי האם אני רוצה להגיע באמת לתוצאה ולראות, למצוא נכס באמת טוב, אז אני לא יכול לעשות חקר שוק פעם בשבוע, במקרה שלי. אני חייב לשנות איזשהו הרגל מסוים בחיים שלי שיעזור לי לראות יותר דירות. אז אני, מהמם, נגיד לצורך העניין, הייתי דואג שאם אני נוסע לאנשהו, אז אני אכניס את זה באמצע, או שאני אדאג שיהיה לי פגישות שהן יהיו צמודות למשהו שיאלץ אותי לראות יותר דירות, או שאפילו הפסקה מאיזשהו פרויקט שעשיתי, רק להתמקד בזה. כאילו לשנות מהמם. איזשהו הרגל מסוים ולהגיע לזה יותר, וככה לראות יותר נכסים. אגב, אמרת בעסקה הראשונה גם שהיה לך מאוד כאילו, כולם עוברים את העסקה הראשונה, איך הסביבה שלך הייתה כאילו? היא תמכה בזה? היו לך אנשים לידך שעשו נדל"ן? כאילו, איך זה היה? היה לי את רוני ואלירן. אוקיי, שהאנשים היחידים כאילו, כן, אז היה לי את רוני ואת אלירן, וזהו, כן, בגדול זהו, לא איזה אנשים. תשמע, אני עשיתי עסקה ראשונה, אתה יודע, בגיל יחסית צעיר גם, הייתי בת מהמם, 26, אז מהמם, לא הייתה סביבה. הייתה את אמא שלי שהייתה באה איתי במשך חצי שנה להגיד לי שזה בלתי אפשרי. וואו. ואגב, זה נתן לך מוטיבציה שלילית טובה כדי להוכיח כן, לה? כן, זה זה שוב, עובד, זה כמו זה עובד. בטח, אבל הרבה אנשים כאילו הם הסיבה שכאילו הדבר המצחיק זה הסיבה שהלכתי לעשות את העסקה הראשונה שלי לפני 200 שנה בנהריה, כי במקור אני ממעלות, אז אמרתי יופי פעם, וכבר מהמם, גרתי במרכז שנים, אז אמרתי יופי מהמם. סבבה, אני אסע לנהריה, יש רכבת, עוד לא היה לי רכב, וזה, אני אסע, אז אני אראה גם פעם בשבוע את אמא, כאילו אני לא רואה, עשית הרגל. כן, אמרתי אני כבר נחבר עד שאני נוסעת וזה פעם בשבוע, ימי שישי נראה את אמא וזה, בסדר, אז מהמם. היא באה איתי כל ימי שישי לראות את כל הדירות, לספר לי שזה לא יקרה, ושזה, ושפה ושם, וכן, וזה עושה אותך עקשן, בסופו זה של מעולה, דבר. זה מוטיבציה טובה דווקא. אני חושב שאני מאוד מופעל משם גם הרבה, ממוטיבציה שלילית. כאילו זה לא, שאם אני לא אעשה מה יקרה. כן, יש בזה איזשהו משהו, אבל בשלבים היותר מתקדמים, בהתחלה זה עובד, אוקיי? איך אני אומרת, מהמם, גם בעיטה בתחת היא צעד קדימה. כן. ובהתחלה זה באמת עובד. אחר כך, מהמם, לשלבים יותר מתקדמים של העסק, של החיים, של מה שאתה עושה, כבר מהמם, המוטיבציה משתנה. זאת אומרת, אתה לא צריך בעיטה בתחת בשביל לעשות דברים. יש כבר אנרציה מסוימת שאתה תופס. יש מהמם, גם לקוחות ומשקיעים שאתה כבר מלווה. יש כבר כן. מיליון ואחד דברים, זה כבר נהיה דבר שהוא חי בעצמו, ו... ושוב, אם יש בסיס מסוים שאתה אוהב, לא משנה במה אתה עושה, אז זה הופך להיות משהו שהוא קשה יותר לוותר, גם בימים קשים, ורגע נדבר על ימים קשים, אתה התחלת בקורונה, שזה היה נכון, ימים קשים לעסק הקודם שלך, מאז נכון. אנחנו עברנו מיליון משברים, כן, קורונה זה כבר בקטנה עכשיו. כן, כן, כאילו אתה אומר קורונה וזה, זה לא היה באיזה 99? כן. אז אני מאז מרגיש עברנו שעבר מלא, הרבה. אז מאז מהמם, עברו הרבה מאוד משברים, ובכל משבר, המון, בכלל, בכללי במדינת ישראל, בחמש שנים הראשונות בערך לכל עסק, כאילו, הסטטיסטיקה אומרת עסק שפתחת, 80% שתסגור אותו בחמש כן, שנים הראשונות. כן, כן, זה כן, זה ממש הסטטיסטיקה. ככה. נכון. במשברים, ואנחנו פה משבר אחרי משבר, מלחמת אוקראינה, משבר, מה היה פה אחר כך, מלחמה רגילה, משבר, זה עליית ריביות, עניינים, מהמם. משבר כלכלי, אנחנו כאילו באיזה תקופה של 4 שנים שכל איזה שנה קורה משבר. מה יהיה הפעם? כן, כל פעם משהו אחר. אז כמו בסדרת נטפליקס אנחנו. כל כן, פעם משהו סדרת מטורף. נטפליקס, כן, חיי לאן. כן. ואחרי משבר למשבר, אתה נהיה חסין משברים, כמו הנכסים שאני אוהבת להגיד שהם חסיני משברים, אז גם אתה מהמם, נהיה באיזושהי רמה חסין משברים, כי מצד אחד ריכוז אינטנסיבי של הרבה משברים, אז זה נכון, אם מהמם. ביום טוב 80% מהעסקים נסגרים ב5 שנים הראשונות לחיים שלהם, אז ביום פחות טוב, ואנחנו בתקופה של 4 שנים, ימים לא טובים, אז זה נכון. מגיע אפילו למעל 90% של עסקים שלא שורדים, מהמם. ואנחנו רואים את זה אגב עכשיו ברמה היזמית, וקצת וואו. סיפורים זה לא עושה... נעימים בכלל.
כן, זה כן, גם מביא את האנשים, גם אנשים שבאים אליי כאילו לזומים ושיחות, זה משפיע עליהם. יש כאלה שזה מניע אותם לפעולה, כאילו לעשות משהו, ויש אנשים שמאוד נרתעים כאילו מהדבר הזה. למרות ששוב, נדל"ן פה מוכיח את עצמו כאילו כל פעם שהוא רק בעלייה פה, וכל כך הרבה סיבות ואינטרסים למה הנדל"ן פה כן ימשיך לעלות. זה כן מנוף כלכלי פה נכון, חד משמעית, בכל מדינה, במדינה. אבל פה פשוט אין פה כרגע שום אופציה אחרת. אני מהמם. דווקא אוהבת כאילו זה מוזר, אבל את אני אוהבת השוק אני של אוהבת את היום? מה כן, כן, אני אוהבת את מה שקורה היום, אני בהחלט לא אוהבת את מה שהיה אחרי הקורונה בריבית אפס, שם אי אפשר היה לקנות, שוב, אנחנו מהצד מהמם. של הקונים, אז כן, זה היה אגרסיבי מאוד, אבל אנחנו כנראה נחזור, לא יהיה ריבית אפס, אבל המשקיעים יקפצו בחזרה על העגלה, הם כבר קופצים, אני רואה את זה בשוק, אני רואה את זה במה שקורה בשטח, מהמם. אבל אני מאוד אוהבת את זה שיש, זה קצת כאילו אולי קשה להגיד וזה, אבל הברירה הטבעית קורית. כאילו בגלל שאנחנו כרגע בתקופה שהיא הרבה מאוד לחץ ומשברים ועניינים, מהמם. אז מי שכאילו לא בטוח שהוא רוצה לעשות, הוא לא נכנס למשחק, צר לי עליהם, אין לי מה כן. לעשות, הם עדיין צריכים לעבור אז כנראה תהליך עם עצמם, אבל מהמם. אלה שנכנסים למשחק, נכנסים למשחק ברבק. וזה לא כן. רק היזמים והמלווים והעניינים, זה גם המשקיעים. זאת אומרת, אנחנו נמצאים בתקופה שבגלל שיש כל כך הרבה משברים, בגלל שמפוטרים ובגלל שמלחמה מהמם. ומפונים, אנשים מרגישים והם יודעים על הבשר שלהם, זה לא כבר איזה מוטו שם שצריך ריבוי מקורות הכנסה, כי מחר כן. יפטרו אותך. זה 4 שנים שכאילו זה פוגע בך, אנשים שמבינים את זה, אומרים, כן. רץ בן אבו, אני מתחיל מהמם. להשקיע, לא מעניין אותי כלום, כי כן, כבר אין פיטרו אותי ברירה, לפני תקשיבי 4 טלי, שנים, יפטרו אותי עכשיו, אין לי אני ביטחון. מדבר, אנשים שגם יוצאים לפנסיה, הם הכי בבעיה, כי הם חוטפים את הכאפה בשלב מאוד מאוחר, והם מבינים כאילו זה מה שיש להם עכשיו לחיות איתו, שהוא לרוב לא מספק. כאילו, אתה נכון. כאילו מוצא את עצמך שאתה, אוקיי, צריך לרדת ברמת החיים, אם לא השקעתי ובניתי על הפנסיה. אז נכון. כאילו, אני כבר, לא יודע, אני לא רואה בנדל"ן כמטרות, אני רואה את זה כאילו כדי לשרוד, אתה חייב שיהיה לך נדל"ן, אתה חייב כאילו להיכנס כן. ברבק של זה, כאילו, וללמוד את זה גם, להבין את זה, להבין איך הדבר הזה עובד, סופר עדיף. חשוב. כן, עדיף לדעת איזה דבר או שתיים לפני שעושים פעולה כזאת, אבל בסדר, ברור. בסופו של דבר עדיף לעשות מלא לעשות. לא משנה מה, עדיף תמיד מהמם. לעשות, עדיף לעשות אתמול, אבל מי שלא עשה אתמול, אז בסדר. מחר וכאלה. כן, במדינת ישראל אנחנו הופכים להיות, מה זה הופכים להיות? במדינת ישראל כולם משקיעים. תשאל ילדים מהמם. בני 20 היום שעושים, לא רק שהם עושים עסקאות, הם כבר עם מהמם. פזם ורזומה, הם עוזרים לאחרים. היום ספציפית. במדינת ישראל כולם משקיעים. עכשיו עזוב, אני לא אלך על הבדיחה המלוכלכת שכולנו יהודים ויודעים לספור כסף, כן? זה נכון, וזה הסיבה, אבל זה הסיבה. שלא אוהבים אותנו בעולם, כי אנחנו שולטים אנחנו, במדיה, ואנחנו שולטים נכון. בזה, ואנחנו איפה שולטים שיזרקו בכולם. אותנו, אנחנו נסתדר, כן, זה ממש ככה. האמת היא שמבחינה היסטורית זה נכון, מהמם. הסיבה שאנחנו טובים עם כסף זה בגלל שאף פעם לא היה לנו את המקום שלנו ואת המדינה ותמיד היינו צריכים להסתדר. זה נתן לנו מוטיבציה בעצם, באיזשהו כן, מקום. חוסר חד הוא משמעי. אבי כן, ההמצאה. אז נכון. כן, אנחנו כיהודים טובים באמת, אתה יודע, זה מין עניין כזה שאנחנו צריכים להיות טובים כי תמיד לאורך ההיסטוריה לא היה לנו שום מקום, אז בשביל שלא יהרגו אותך או יזרקו אותך, אתה צריך להיות טוב מה שקורה מסביב, או לפחות stand your ground, שוב זה מהמם. פיננסים וכאלה. נכון כן, להיום אמנם אנחנו עם מדינה 70 שנה, אבל על בסיס יומי מנסים להרוג אותנו, אז לא מכל הרבה כיוון. השתנה, כן, נכון. כאילו לא הרבה השתנה, אנחנו עדיין צריכים להיות יותר טובים מהשכנים. מהמם. והלחץ הזה מייצר אומה של אנשים מאוד מאוד חדים שמבינים לאן הם, כאילו שוב אני לא יכולה להגיד את זה על כולם, כן? אבל כן, בוא תשווה אותנו לאירופאים, או המפגרים האלה באוניברסיטאות בארצות הברית, שעל האיסטר כן, כאילו באמת, כן, כן, בשביל זה אתה לגמרי. משלם כסף, בשביל להיות כזה סתום, לך הביתה, חד משמעי, חד וזה. משמעי. אז כן, זה מייצר אומה של אנשים שמבינים שצריך להשקיע. אז הלחץ כן מייצר דברים טובים.
בסופו לגמרי. של דבר. אז זה הביתה בתחת שלנו, זה, כן. כישראלים. מדינית, כן, לגמרי, לגמרי. טלי, לגמרי, אז לגמרי. מה החלום, כאילו, בנדל"ן? מה, כאילו, את רואה את עצמך, כאילו, יש עוד שלי? דברים שאת רוצה? כן, מעניין אותי. לא יצא לי לשאול אותך. מה, החלום שלי? לקנות את כל החלום נהריה? לא, האמת היא לא? שלא, אני לא צריכה לקנות את כל נהריה, אני מאוד אוהבת אותה. החלום כרגע שעומד על הפרק זה בניין, לבנות בניין. בניין. כן, זה זה שם. ה-next thing. כן, מגניב. בטח, זה כבר ממש ליצור יש מאין. זה כבר הדבר כבר הבא. ממש יזמי, כאילו, כן, ליזום, כן, זה מטורף. זה מגניב. כן. האמת שזה די, כאילו, תראה, עכשיו אני מלווה משקיעים, ואני כזה אומר, בוא'נה, אני כאילו עוזר לאנשים למצוא דירות באזורים של פינוי-בינוי. שקודם כל נתחיל מזה שהרבה אנשים לא מאמינים בכלל שמישהו רוצה למכור בכלל באזור של פינוי-בינוי, כי יש כל מיני אמונות כאלה, למה מישהו שימכור? לא משנה, אני ישר מראה להם הוכחות שיש אנשים שרוצים למכור, אבל אני כאילו אומר, השלב הבא, מה שאני רואה כאילו לנגד עיניי, זה להצליח לארגן בניין, כאילו להצליח לארגן אנשים שיש להם את האפשרות לעשות את הפינוי-בינוי, אבל הם לא יתארגנו על זה, ואין מישהו ייקח אותם לשם, כאילו מישהו שידחוף את הדבר הזה לשם. אז זה כאילו ה-next level שאני רואה, כאילו, כן לארגן חתימות ולדאוג שאנשים כאילו, כן יזכו כן, פינוי-בינוי משלהם, כן. בחולון יש טוב, בחולון יש תוכנית כוללנית מדהימה, קודם כל. ח' 619. בטח, מה זה? עכשיו סיימתי לא מזמן קורס של פינוי-בינוי, עשיתי במכללת הנדל"ן. שוב, התוכנית הזאת כבר קיימת כמה שנים טובות, אבל בכלל מבחינה ברמה המדינית, לאן שכל הדבר הזה הולך, עזוב שנייה את חולון, שהיא עשתה איזה משהו שהוא, אני חושבת שהיא הייתה בין הראשונות שעשתה, אם היא לא היחידה עד עצם היום הזה, אני לא יודעת. שהיא מיפתה את כל העיר, כאילו, שהיא ממש עשתה תוכנית כוללנית, שמתוכה אפשר להוציא היתרים, שזה דבר מטורף, זה חוסך ליזמים בין 6 ל-8 שנים, שזה ה-6-8 שנים עם האי-ודאות הכי נמוכה, בזמן הזה הם מוציאים קרוב ל2 מיליון שקל מהכיס שלהם. זה מה שהם, עכשיו, זה אומר שהמשחק הזה, כאשר הוא היה מנוהל בצורה אחרת, מעט מאוד יזמים וקבלנים יכלו לשחק את המשחק הזה, כי אם אתה עכשיו נכנס לאיזשהו פרויקט, ואתה צריך עכשיו לעשות את כל ההחתמות, ולעשות את הדוח אפס, וללכת לוועדות, ולהגיש ועניינים, זה לוקח המון זמן, שנים, זה עולה כסף, ואין לך ודאות לכלום. זאת אומרת, אתה יכול עכשיו להוציא 2 מיליון מהכיס שלך, ובסוף לא יקרה, ואז בעצם זה צמצם משמעותית את היזמים שיכולים לשחק את המשחק הזה. נכון. וברמה המדינית, אז כאילו ממש משנים את זה, חלופת שקד וכל מיני שטויות וזה, וחוקים לדיירים סרבנים ועניינים, שזה גם פתיר מאוד סרבנים, גם לזה יש פתרון. אם יש רוב, כאילו, אם יש רוב יש סרבנים, זה גם הליך כאילו מוכר כבר של שנה וחצי, כאילו פחות או יותר. זה שהוא מוכר הוא מוכר, אבל זה שאתה עדיין צריך להגיע ל-67 זה משהו אחד. עכשיו בגדול בשביל להוציא פרויקט, הורידו את זה. 67. נכון, כן, אבל מה הקטע? לא, בשביל לצאת לפרויקט אתה צריך 100% החתמה. בשביל לתבוע סרבנים אתה צריך 67% הסכמה, ואז אתה יכול בעצם ללכת ולתבוע את הסרבנים וזה, וכל סרבן והסרט שלו, וגם עכשיו יש סנקציות עליהם, ואתה לא יכול להיות סרבן סתם, ואתה צריך להסביר למה, בגדול כאילו יש דברים שקורים ברמה המדינית שהם... זה טוב, כאילו זה די מעודד את זה שזה יקרה בסופו של דבר. אין ברירה אחרת, אנחנו לא יכולים לא. אנחנו גדולים משמעותית. כן, אנחנו צריכים דירות. אנחנו חייבים דירות. מה זה צריכים דירות? אין לנו ברירה, כן. תחשוב שהמדינה קטנה. יש עכשיו מלא עלייה שקורית גם ככה, פעם אחרונה שקראתי איזה 19,000 עלו לארץ מכל מיני כאלה. הגירה חיובית כאילו. כן, תפוצות. מעבר לזה שאנחנו פה יצרני ילדים, מפעלי ילדים זה אנחנו. השכחתי לספר, נולדה לי ילדה לפני חודשיים. בבקשה, גם אתה לא מוסיף, סתם לא כפרה, עליך מזל טוב. אני הוספתי, כן, היא תהיה גם נדל"ניסטית. אני חופר לה, כן, נדל"ן. יושבת בזה, ושקורא לה לפני השנה אבא עשיר.
עשיתי סרטון מצחיק כזה איתה, האמת. בדיוק את זה, מה שאת אומרת. כן, בבקשה. נקריא לאבא עשיר הבא, אני, כן. מדהים. כן. רגע, מה אמרנו? אז קודם כל מצוין, אנחנו צריכים נשים בתחום. אנחנו צריכות נכון. נשים בתחום, זה must, אנחנו עדיין בגירעון קל בקטע הזה. אז זהו, מה שבאתי להגיד זה שאנחנו חייבים, עכשיו מעבר לזה ששוב, הדמוגרפיה וזה, ואנחנו בגירעון, ואנחנו לא בונים, ואין פועלים, גם צמצמו את המדינה, כי כל הצפון מפונה, איפה הם עכשיו? הם גם כאילו, יש עוד לחץ על המרכז. כן. אז חייבים לבנות. נראה לי הם בסוף התאהבו בתל אביב, כל המפונים ששמו אותם, אני לא יודע. אני לא הם יודעת. פתאום משנים להם את החיים כאילו 180 מעלות, פתאום הם... זה מעניין האמת. תראה, אני אגיד לך... אני ברחתי משם, כן? אני ברחתי מתל אביב. אני הספיק לי. אני מבינה אותך לגמרי, אבל יש אנשים שחזרו כבר הביתה, יש לי איזה משקיע, או איזה בחור כאילו שהוא מקריית שמונה, ויש לו איזה 2 נכסים וזה, שאני כבר איזה שנה מדברת איתו, שאני רוצה לקנות, והוא התקשר אליי לפני איזה חודש או משהו כזה, שאלתי, את עדיין רוצה לקנות? אז כאילו דיברנו וזה, שאלתי אותו, מה איתך, איפה אתם? וזה, הוא מקריית שמונה, כאילו, אתה מפונה, לא מפונה, איפה אתה גרים, הכל בסדר, הוא אומר, לא, חזרתי לעבוד. אז אמרתי לו, מה את אומרת? כן, לא רק אני, יש אנשים כבר חזרו גם, אלה שזה כבר התעייפו וחזרו, סבבה, לא הדבר הכי נעים, אבל איך אני אומרת, תשמעו, זה לא נעים, אבל אנחנו ישראלים, אנחנו רגילים, זה לא איזה משהו, מלחמה, לא מבצע, מלחמה, קורית במדינת ישראל כל 10-15 שנה, כמו משבר כלכלי טוב, כל 10-15 שנים יש פה איזה מלחמה, כן, והיא תביא את הצמיחה, אין ברירה. היא תביא עם זה את הצמיחה, חייב. הסטטיסטיקה של המלחמות היא לא בישראל, זה בכלל, אם אנחנו נלך רגע על מה קורה אחרי מלחמות וזה, יש אחרי זה בום, מטורף כלפי מעלה. נכון. אבל את יודעת, כאילו, לי ולך ולא עוד, כאילו, אנשים מסוימים זה מאוד ברור, אבל יש מלא אנשים שהם כאילו רואים לא רואים את זה. הם כאילו מבחינתם לברוח מהשקעות עכשיו. כי המצב בלגן. וזה כאילו... הלוואי כאילו שהייתי יכול, את יודעת, יש אנשים שאני מדבר איתם וזה כל כך עמוק אצלם ב-DNA שלא לקחת את הסיכון ולא להיכנס להרפתקאות, כמובן כל סיכון הוא מחושב בסופו של דבר, אבל זה, לא יודע, יצא לך נגיד לעבוד עם מישהו שהיה לו ממש אמונות קשות עם השקעות וכאילו, להפוך אותו כאילו, זה מטורף. להפוך אותו, לא, עד משמעי, כן עושה את הדברים האלה, אבל חייבת להיות תהליך עם עצמו. ואחד הדברים שמזהים עם השנים בתוך התחום זה איפה שווה לבדוק ולנקות עוד, צריך גרוש ללירה בשביל שהבן אדם יעשה את המהלך. אגב, זה לא משנה אם זה העסקה הראשונה, לפעמים זה גם העסקה השנייה או השלישית, או לצאת לארצות הברית או להשקיע בחול, כאילו אתה מזהה אם צריך עוד קצת בשביל שבאמת אתה תוכל להסתכל על הדברים האלה ולעשות ניהול סיכונים אמיתי, או שאתה עכשיו נמצא בסיטואציה שזה רחוק ממך ולא משנה מה אני אומרת לך, אתה חושב שאני שקרנית וזה לא יקרה, ויש פה תהליך שאתה צריך לעבור עם עצמך, אי אפשר להציל את כולם. הבן אדם צריך להציל את עצמו. אם הוא בא אליי עם רק פרדיגמות ורק פחדים, ודודה שלי אמרה לי לדבר איתך, וכל מיני כאלה, ואני לא רוצה להיות פה, כאילו שוב, אני מקצינה, כן? אז אוקיי, אל תהיה פה, כאילו, אני לא, ותשכנעי אותי, זה לא, ממש לא, אני לא פה, מסע שכנועים, זה לא אני, לך אולי לאיזה סדנה, משהו, לא יודעת, ישכנעו אותך לקנות שם משהו וזה, אבל לא, ממש התבלבלת בכתובת, כל שעה שלי עולה כסף. יחד עם זאת, יש אנשים שפונים אליי, אתמול, מדהים, אתמול בחור שלח לי הודעה ב-11:30 בלילה, והוא שלח לי, מה העניינים, ראיתי אותך בפייסבוק, אני נהנה לעקוב אחרייך, והסיפור שלך וכל מיני כאלה, ואני רוצה שנקבע שיחה, אמרתי לו, בטח, בכיף, כאילו, וזה, הוא אמר לי, אני חייב להגיד לך, קודם כל הוא נהריאני, שזה הכי מגניב, הוא אומר, אני מנהריה, ואני סקפטי לגבי נדל"ן, אבל אני רוצה לדבר איתך, זה בשבילי זהב, אני אסביר גם למה, זה שאתה קודם כל בא ואומר, ואתה פונה אליי, זה אומר שכן, יש לך פחדים, אבל אתה מוכן להסתכל במראה ולראות האם הם אמיתיים. יכול להיות שאחרי פגישה, אנחנו נבין שזה לא מתאים לו, אני לא מתכוונת לדחוף בן אדם לעשות משהו שלא טוב לו. נכון. אבל זה אחרת ממישהו בא ואומר,
אני לא מאמין, אני לא זה, אני סקפטי, זה הדאונפול שלי, זה איפה שאני נמצא, מה שהוא אומר, בואי רגע תעזרי לי לראות את הדברים אחרת. וכזה סבבה, בכיף, אני אעזור לך. אז דיברתי איתו ב-11 בלילה, כי דברים כאלה דברים מרגשים אותי. בן אדם שבא האמת שכן. לעזור לעצמו, הוא לא מכיר אותי, אנחנו לא חברים, הוא ראה אותי בפייסבוק, כאילו לעשות את הפעולה הזאת של לפנות למישהו שאתה לא מכיר, שהוא מלווה משקיעים, והוא גם משווק, כאילו, אתה יודע, רוב האנשים מה אומרים, אני אדבר איתה, היא תמכור לי משהו. כאילו, אוקיי, סבבה, קודם כל, אוקיי, זה כללי המשחק, כאילו, אני גם לא דוחפת לאנשים שום דבר, אף אחד מאיתנו לא עושה את זה. לא רוצה, לא צריך, אבל ביקשת, פנית אליי, כנראה שאתה רוצה לדעת מה אני עושה. אבל יש לנו מוסר מאוד, כאילו, אני מכיר אותך גם, אני יודע, גם אני, יש נגיד, אם אני סתם משוטט קצת באינסטגרם, פייסבוק, אני רואה כל מיני למיניהם כאלה מלווה משקיעים, שמדברים על לשבור את הפנסיות, בטח שמעת את זה, כל מיני כאלה. וואי, יש איזה מישהו, אני לא זוכרת מי, אבל מישהו עכשיו ממש כאילו מדבר על זה. כן, קמפיין כאילו, תשברו את הפנסיות וכאילו תשקיעו בנדל"ן, תקנו דירות בדימונה משהו, לא יודע איפשהו, כאילו 100% מימון, כאילו, מה כאילו, זה נגיד בעיניי זה חוסר אחריות מטורף, להכניס אנשים שיקחו גם את הפנסיות שלהם, ישקיעו אותם בנדל"ן, לשים את הכל בסל אחד, וכאילו, למה? למה להכניס אנשים כאילו, בוא, יש משמעות לקחת בן אדם ולהגיד לו, בוא, קח 100% מימון, תכנס את העסקה. אתה צריך להיות בן אדם רע, בעיניי לפחות, בשביל לעשות את הדבר הזה. אתה צריך לבדוק שיש לו יכולת. את הפנסיה לא הייתי בכלל נוגעת בה, אבל אם אתה אומר לבן אדם, אני עושה לפעמים ליוויים של 100% מימון, אבל זה חבר'ה שמרוויחים ביחד 50,000 שקל, שיש להם בית ללא משכנתה, אני יודעת ביום, כאילו הניהול סיכונים הוא, אוקיי, אתה יכול לעמוד, יש להם יכולת חיסכון של אלפי שקלים, כאילו, אז במקום לחסוך את הכסף הזה עכשיו כל חודש, בוא תכנס כבר לעסקה, זה אני מבין, זה נכון. הוא פונה ספציפית לקהל מאוד צעיר, שגם אם הוא עבד כמה שנים, או לא יודע, אנשים כאלה שיש להם פנסיות, תשתמשו בזה לנדל"ן, כאילו שאני, זה קשוח לי. כל השיווק האגרסיבי הזה של כאילו, רס בן אבו לא מעניין אותי כלום, בוא נקפוץ ראש לבריכה, אני קורא את זה לקפוץ ראש לבריכה ריקה. כאילו, בוא, גם פיזור סיכונים, הכל סבבה, גם באחיות אנחנו לא סתם מלמדות גם שוק ההון וגם נדל"ן, פיזור טוב, גם וגם. נכון. כן, אבל כל אחד והדרך שלו, מה אני אגיד? בדיוק. כן, אז מה אתה הכי אוהב בליווי? מה אני חושב? האמת קודם כל הסיפור של האנשים, איך הם מגיעים אליך, כי הם עברו משהו בדרך. נגיד, יש לי מישהו שכבר מעל 10 שנים רוצה לעשות עסקה, וכאילו עבר מלא, והוא כאילו פספס הרבה פעמים את הרכבת, כאילו הרבה פעמים פספס, ואתה שומע את הסיפור שלו, ואתה אומר, בונה, אני עכשיו, לא מעניין אותי לדבר איתו על העסקה, זה לא שם בכלל, זה לדבר עליו ולהבין איך אני עוזר לו ברמה הפסיכולוגית, להבין שנדל"ן זה באמת הפתרון, והשקעה זה משהו שכאילו צריך לתפוס את הרכבת, וזה לא משנה אם פה יש צועה יותר גדולה או יותר קטנה, זה העיקר לעשות, קודם כל, באמת לעשות. ולא יודע, אני באופן אישי זה ממש מרגש לי שאנשים כאילו מקבלים את מה שאתה אומר, מעכלים את זה, ומוכנים לקפוץ. וזה גם לא קשור, הרי בסוף אתה יושב עם בן אדם לזום, הוא לא קונה את העסקה. אני לפחות זה מה שאני אומר, הוא קונה אותך. הוא מאמין בך. שאתה תיקח אותו לאן שאתה צריך לקחת אותו לחוף מפתחים, שגם אם זה יהיה לא העסקה הזאת, אז יהיה עסקה אחרת, כי דברים נופלים לפעמים, קורה. אז בסוף הוא קונה אותך, והוא סומך עליך, והוא מאמין בך שאתה תיקח אותו לשם. אז העסקה סבבה, היא תכניס לו כסף בעתיד, והכל יהיה בסדר. אבל זה התהליך הזה, זה להעביר את הבן אדם, כאילו, לקפוץ וזה גם תמיד מזכיר לך את מה שאתה עברת, כאילו, שאתה עברת דרך לא פשוטה בשביל להגיע לשם, ולעזור למישהו אחר. אז זה כיף. זה כיף. התחושה הזאת. אגב, תובנה שהייתה לי לא מזמן, אמרתי שהפכתי להיות אבא, אני כזה אמרתי, כל מה שאני עושה, בתכלס, כל המרדף הזה קצת שיש בי, לקנות עוד נדל"ן, ולגדול, ולקנות בניינים, בסוף מיה, הבת שלי תהנה מזה, כאילו אני משאיר את זה לה.
גם אתה תהנה מזה, לא, זה לא שאתה... נכון, אני גם אהנה מזה, נכון, אבל נכון. בסוף אני גם בונה לעתיד כלשהו שאני מאמין בו. ואני זוכר שהיה איזה פודקאסט אחד שדיברת על משהו על ילדים. אני? דיברתי כן. על... לא נשמע הגיוני שאני אדבר על לא ילדים. על ילדים, כאילו שאת לא בעניין. אוקיי, זה נשמע יותר הגיוני. כן. פודקאסט ילדים זה לא פה. זה לא שם. הורות מקרבת זה לא אנחנו. זה לא אנחנו. זה זום אחר. זה לגמרי, זה פגישה אחרת, ולא איתי כנראה. כן, בדיוק. וכזה אמר, אני יכול לשאול אותך, כאילו, באמת, שאלה אישית. היית רוצה אי פעם, כאילו, שכן זה יעבור למישהו, לדור המשך? כאילו, זה לא עבר לך בראש? לדור המשך? כן, שלך. שלי? טוב, מכיוון שאני כרגע לא בסטייט אוף מיינד של ילדים, כאילו כרגע אני בת 37, ולא היה עוד רגע גדול בחיי שאמרתי אולי אני ארצה, אז פחות היה לי את המחשבות האלה של כאילו שוב, מכיוון שמלכתחילה לא היה לי את המחשבות של הדור המשך, אז לא היה לי את המחשבות מה אני אשאיר לו, כי נקודת אפס לא הייתה. כן. וזה משהו שאת תרצי נראה לך? מה, ילדים או להשאיר משהו לדור המשך? ילדים ואז דור המשך. הבנתי אותך. יש לי שם איזה עניין עם עצמי, לגבי הילדים האלה. הילדים כעצמם הם לא, אין לי משהו נגדם. ילדים זה דבר מאוד נחמד אגב. מה זה נחמד? ילדים זה אחלה של דבר, יש בהם תואר, הם שמחים, הם כאילו, יש בזה הרבה מאוד. לגמרי, דברים שאתה מסתכל. בדיוק, אתה מסתכל עליהם ואתה פתאום נזכר כאילו בדברים שאתה אומר בונה. 40 שנה בעולם הזה, איך... כן, כי אתה מתחיל נקי, אתה מתחיל בהתחלה כאילו, בלי איזה שהן אמונות מגבילות, בלי איזה שאכפת לך שתיכשל, כאילו, אין לך את זה. אתה נולד כאילו 100%, כאילו, סבבה. ואז משהו קורה בדרך, משהו כאילו... כן, סביבה ועניינים ובגן וכל מיני שטויות וזה וזה. אז פרסי לילדים, אין לי איזה בעיה עם ילדים. האם זה משהו שיהיה בחיים שלי? אף פעם לא היה לי איזה ויז'ן כזה שהדבר הכי חשוב שאני אעשה בחיים זה ילדים. מה יהיה הלאה? לא יודעת, אני בת 37, כנראה שבאיזשהו שלב אני אצטרך, זה time will tell. הבנתי. אבל אני לא עושה את מה שאני עושה בשביל כאילו, אני לטוב ולרע, ויש לזה גם, את החלק הרע כולם מבינים, כן? אבל יש לזה גם חלק טוב. החלק, הדבר הזה זה מגלומניה, זה פשוט מאוד, כאילו, וכולנו עושים את מה שאנחנו עושים, גם אגב עצם זה שאנחנו רוצים לעזור, ואנחנו כבני אדם רוצים לעזור, אלא אם כן אתה רקוב מבפנים ועברת חוויות מאוד קשות, 95-99% מהאנשים רוצים לעזור. עכשיו אנחנו רוצים לעזור לאנשים אחרים, למה? כי זה גורם לי להרגיש טוב עם עצמי, כולנו אגואיסטים, אגב אגואיזם זה לא מילה רע, זה מה אתה עושה איתה. אז האגואיזם שלי זה לאו דווקא להביא ילדים ולהשאיר להם דברים, האגואיזם שלי כרגע זה לבנות בניין ולייצר לאנשים חיים. בשבילי להביא לבן אדם בית, לייצר בית, יש מאין, תחשוב מי הבן אדם שקונה בית למגורים, באיזה שלב הוא נמצא, זאת אומרת הוא בן אדם שכנראה בתחילת חייו או משהו קרה או שהוא גדל, זאת אומרת זה איזשהו מקפצה, שוב כמו עם המשקיעים אבל זה איזושהי מקפצה של חיים משמעותית מאוד לבני אדם. נכון. אז אצלי זה פחות הילדים שלי בין אם הם יהיו או לא יהיו, אלא לאנשים קיימים כבר, שהולכים בינינו כאחד הזה, זה לשנות להם את החיים לחיוב. אז בסדר, ולחתולה שלי כמובן. לחתולה יש לי 3 בבית. באמת? יש לי 3 חתולות, כן. זה עניינים וחתולים והם רצים. וחתולים בכל מקום, תרנגולות. לגמרי, לגמרי. אז עכשיו נשאל אותך שאלה, כי אנחנו כבר איזה, וואו, 45 דקות, יפה, בלבלנו יפה את הביציות. כן, היה כיף. אז אני אשאל אותך את שאלת השאלות, אתה מוכן? אוקיי, יאללה. מה אתה מעדיף? חדר זעם? נדל"ן? וואלה. כי, כן. כי אני לא יודע, כאילו זו שאלה קשה, כי מה זה מה אני מעדיף? זה כמו לבחור בין שתי הילדים. אני עושה את שניהם, פשוט את הנדל"ן, בנדל"ן מקבלים אותי את כל כולי, כי אני צריך לעשות את זה, ובזעם כבר הצלחתי לבנות תשתית תחתיי, כאילו כבר יש לי את המנהל סניף, ויש מתחתיו את האחמש, אז זה כאילו,
הצלחתי להפוך את הרעיון הזה לסיסטם שהוא יכול להסתדר בלעדיי, שזה החלום, זה היה החלום שלי, וזה לקח וואו. מלא שנים, להפוך את העסק למקום שיכול להסתדר בלעדיי, שאני אלך לישון, או לא יודע, אסיים את היום מוקדם, ושמה, והמקום עדיין הכנסה יעבוד. פסיבית. זה כן, אני פחות מאמין בזה, אני עדיין מתעסק בזה, עדיין יש לי טלפונים לפעמים, ועדיין יש לי זה, אבל גם אבל נדל"ן זה לא הכנסה פסיבית, זה נכון, יחסית פסיבי, כאילו אתה נכון, מתעסק ביחסית מעט מהזמן שלך, מייצר הרבה כסף, נכון, כאילו תסתכל על שעת התעסקות מול כמה כסף אתה מכניס מתוך העסק הזה, או מתוך השקעה כזו או אחרת, אז זה בהחלט נכון. נכנס לקטגוריה של הכנסה פסיבית. את יודעת, זה גם ממש מזכיר לי את החופש כלכלי, אנשים כל הזמן מדברים חופש כלכלי, חופש כלכלי, אני רוצה להאמין, כאילו, שכל בן אדם שהגיע לחופש כלכלי בחיים שלו, הוא יבין שזה לא באמת משהו שהוא רצה. כי, מה זה חופש כלכלי? אני עכשיו, אוקיי, אני אשב באיזה אי, אשתה קוקוס, לא יודע, אשתה קוקטייל, חודש, חודשיים, 3, ימאס לי, אני רוצה לעשות נכון. משהו. אז אני מאמין שגם אם יהיה לי עוד מלא נכסים ויהיה לי הכנסות בסיוט, אני עדיין ארצה לקום בבוקר ולעשות דברים, כאילו, ללוות אנשים, לפתוח עסקים, כי זה כיף. לא, אולי זה החיים של העצמאי, כאילו, לא כולם בנויים לזה, יש הרבה אנשים שנרתעים מזה, אבל אני לא נכון. מדמיין את עצמי לא עצמאי, ולא קם ומחליט על היום שלי, איך הוא יראה. לא, כן, בדיוק. לא מייצר משהו. זה קטע כזה. יש סטטיסטיקות, אנשים שיוצאים לפנסיה ולא מעסיקים את עצמם, או יש להם פרויקטים אחרים. 5 שנים, הסטטיסטיקה אומרת 5 שנים זה מחלות ומוות. למה? וואו. כי אם אתה לא, כן, 5 שנים מחלות, הידרדרות מוות. נפשית. כן, כי אתה לא פרודוקטיבי. עכשיו, שוב, זה הברירה הטבעית, אם אתה לא מועיל לעולם, אין שום סיבה שתהיה. כאילו, מה, אתה בזבוז של חמצן? לא צריך, תודה, יש לנו מספיק אנשים, תודה רבה. אם אתה לא פרודוקטיבי, עכשיו פרודוקטיבי זה לא אומר תבנה בניין, פרודוקטיבי זה אפילו ברמה של, אתה יכול להיות סבא או סבתא, whatever, שעכשיו הקדשת את הפנסיה שלך ללבלות עם הנכדים, או ללמד אותם, או לטייל בשביל עצמך, או לזרוע פרחים, או לא משנה, פרודוקטיבי זה לא כל... זה סיפור פנימי גם שלך, זה מה אתה מרגיש שאתה מתהלך ביום יום, ואתה מרגיש שאתה מועיל, או לא יודע, כאילו, אני מה זה מבין, וואו, זה ממש מדהים מה שאתה אומר. אם אתה יושב על הספה כל היום, ורואה טלוויזיה, ולא עושה שום דבר עם עצמך, וואלה, תשמע, אין שום סיבה שתהיה בעולם הזה, אני מצטערת. אין, כאילו, אולי כי אני רוסיה קשה עם איזה שהם כאלה, תפיסות עולם. התחתנתי עם רוסיה. אז אתה מכיר את סססר שלא יוצאת לך מהראש. אז כאילו, אתה יודע, אין לך, אם אתה לא מועיל למישהו בעולם הזה, אין שום סיבה שתהיה פה. אין, אז זה אומר שבאמת התפקיד שלך בעולם נגמר, לא כי אני רוצה שהוא ייגמר, לי אין שום אינטרס, אבל לכל יצור חי, לכל צמח, לכל עץ, לכל חתול או כלב, לכל דבר, החיים נגמרים ברגע שאתה מפסיק להיות פרודוקטיבי. אז נכון, אם אתה מפסיק להיות פרודוקטיבי, למה שתהיה פה? כאילו, למה? מטורף. נטפליקס לא ישתנה גם 100 שנה. הוא רק יהיה בהולוגרמות וכל מיני שטויות כאלה. בדיוק, ויהיה באוויר הכל, לגמרי. לגמרי. טוב, תשמע, אנחנו בלבלנו פה בכיף 50 דקות, וואו. היה ממש כיף, טלי. נכון, היה ממש כיף. טוב, זה שאנחנו כבר מכירים ויודעים לבלבל. לבלבל את המוח קצת, כן. ושתינו מאותו התחום. אז זה בהחלט חוויות ומסע. מה שנקרא. תודה טלי שענית לי לטלפון אז בזמנו והסברת לי על נדל"ן, כי כנראה לא הייתי מגיע היום לפה. אני שמח שלא ידעת את זה, זה כאילו, זה היה הפתעה. כי אולי חשבת שכבר באתי אלייך מבושל מאוד, לא, באתי אלייך כאילו, הכי כאילו, טרי. איזה יכולות שכנוע יש לי. אז אולי אלה שאומרים לי, טלי, תשכנעי אותי, ואני אומרת להם, לא, אולי אני צריכה קצת להתאמץ. בדיוק. אתה יודע מה, עכשיו פתאום נזכרתי? אתה מכיר את חן תעוז, היא גם מהאג'נדה, למדה. לא משנה, איזה מישהי. כן, איזה מישהי, שהיא גם, היא משקיעה שלי. וגם באה להתארח בפודקאסט לפני, לא יודעת, איזה 10 פרקים או משהו כזה, והיא גם אמרה לי שאני הייתי הבן אדם הראשון שהיא דיברה איתו על השקעות. מי ידע שאיזה 7 שנים לאחר מכן אנחנו נעשה השקעות והיא תקנה איתנו זה, כאילו, אבל לא ידעתי, אתה אף פעם לא יודע שאתה הבן אדם שאתה הראשון.
נכון, נכון, נכון. ולך יש את האנשים שענו לך לטלפון, או שפגשת בדרך, זה כאילו, זה שרשרת. אצלי זה רוני ואלירן, זה מאוד פשוט. את כן, רוני פגשתי בבר, כאילו, אתה לא וואו. מבין, אני ורוני הולכים, כן, הייתם ברמנים, לא? הוא משהו. חזר מאוסטרליה, אחרי שהם סגרו את העסק שם, וברמנו, וואו. ואני הייתי בת 21, והוא היה בן 23 או 4, והוא סתם סיפר לי כאילו על החלום שלו בקטע טוב, בקטע, מכיר את רוני, הוא כולו שמחה. שיחה, כן. כן. אין לו אגו, הוא לא מספר את זה גם אני רוצה להיות זה, הוא מספר לך, הוא חמוד, הוא של כאילו ילד כזה, ילד חולם כזה על משהו, ומשתף אותך. הוא סיפר לי, אנחנו עובדים בבר, אני כזה, באמת, אני בת 21, אני לא יודעת איזה יום ואיזה שעה זה בשום יום, כאילו, אין לי מושג מכלום. והוא מספר לי שהוא רוצה זה, ועל האבא העשיר, ועניינים, ואתה לא יודע, כאילו, פתאום איזה חוט במוח שלי, שהיה רופף כל השנים, התחבר. משהו קרה שם. וואו. ואתה יודע את זה רק בדיעבד אחרי זה, שזה כאילו קרה, האירוע הזה. באותו רגע אתה כאילו מבחינת, כן, באותו רגע זה אני נסעתי ללונדון לשנתיים, אני כאילו, אז הוא סיפר לי את זה, התחבר לי איזה חוט, אמרתי בוא נזה מגניב. כן, התחלתי קצת לקרוא, להתעניין, נהיינו חברים ועניינים, נסעתי לאנגליה, ללונדון לשנתיים, רק כשחזרתי משם, באיזה גיל 23, 24, הם פתחו את אג'נדה, וחזרתי והייתי עבודה, לא היה לי מה אני אעשה, כאילו חזרתי מאנגליה, לא רוצה ללמוד כלום, אין לי בארסנל איזה תואר בכלכלה, הם פתחו את אג'נדה. אבל טלי, תמיד היית, אשת מכירות כזאת? כי את יודעת למכור. הייתי שנתיים, קודם כל כן, הייתי תמיד במכירות, וגם אחרי שנתיים באנגליה, שאתה כזה יחסית לבד, ובמכירות, ועגלות, ומנהל צוותים, וכל מיני שטויות כאלה, אז כן. אבל זה לא קשור, אני לא הייתי סלזמנית, אתה יודע כמה, אני עושה את זה מעל עשור היום, אתה יודע כמה קורסים של משא ומתן עשיתי בחיים שלי? כאילו זה שבאתי ממכירות, וואלה סבבה, כמה קורסים של מכירות, ספרים על מכירות, משא ומתן, תקשורת אישית, כאילו כל הדברים האלה של העולם הזה, זה שעשיתי את זה. כל הזמן. אגב, גם NLP עשיתי, מטורף. כן, אתה חייב תמיד. מאוד עזר לי עם שיחות עם אנשים. בטח, זה להבין אנשים. ברגע שאתה מבין אנשים, העולם שלך. וברגע שאתה מבין באמת איך אני אומרת, מה מפריע להם, ומה הם לא אומרים שמפריע להם. ואז שיש לך את הידיעה הזאת ואת ההבנה הזאת, זה סופר פאוור יותר חזק מלעוף. בתכלס, אם משתמשים בזה בצד הרע, זה מיינד קונטרול. אתה יודע לשלוט באנשים, במיינד שלהם, ולהזיז אותם מנקודה A לנקודה B. עכשיו, אם יש לך את היכולות האלה, בטח. אז יש לי סיפור, אפשר סיפור עסיסי? על ממש את זה. עסיסי תמיד. אוקיי, אז אפרופו משא ומתן, ומה שאמרת של ממש להשפיע עליהם על המוח, אז יש לי עכשיו איזושהי מוכרת, שאני במשא ומתן איתה וזה, ונפגשנו, ואני שמתי לב שהיא מאוד חשדנית, מאוד מאוד חשדניסטית כזאת, כל דבר, והיא גם אומרת, אני בן אדם מאוד חשדן. עכשיו, זכרתי את זה איפשהו במוח. ואז מסתבר, הדירה לא משווקת בשום מקום, ואיכשהו הגיעה אליה מתווכת. והמתווכת התחילה לחפור לה ולעשות לה מלא שיחות ומלא טלפונים, ורצה לגייס אותה, כאילו לקחת לה את העסקה. שאני מבחינתי זה אסון, כי אני בתהליך איתה, אני כבר רוצה להביא לה כאילו קונה פוטנציאלי. מה עכשיו העסקה הזאת תעלה לאוויר וזה? אני רוצה שהעסקה עדיין תישאר פה למטה. ואז אני נזכר בזה שהיא מאוד חשדניסטית, והיא מתקשרת אליי ומספרת לי, וואי, אתה לא מבין, המתווכת הזאת היא מתקשרת אליי איזה 10 פעמים, 20 פעם, ולא בא לי לדבר איתה, והיא פתאום מתקשרת לאחותי ומציקה, ואז באינסטינקט אמרתי לה, תשמעי, מישהו שמתקשר כל כך הרבה פעמים, אני מתחיל קצת לחשוד בו, כאילו שהוא, משהו בו לא סבבה. ואז היא אומרת לי, וואלה, אתה צודק, אני באמת מסכימה איתך, זה מאוד חשוד שהיא ככה מתקשרת הרבה. נראה לי שאני אגיד לה שתפסיק להתקשר כבר, די, זה לא סבבה. זהו, אין מתווכת, היא הלכה, היא נעלמה, היא כבר לא בתמונה, היא כבר לא תגייס את העסקה הזאת, העסקה הזאת כבר התקדמה והכל בסדר. אני יודע, השתמשתי אולי בכלי רע, אבל
זה בא ממני כאילו, כי פשוט זכרתי שהיא אמרה לי שהיא חשדניסטית, וזה עזר לי איתה להעיף את המתחרה הפוטנציאלית שפתאום צצה לה, אז זה וואי, ממש משחקים בראש, מדהים, מצחיקים. גדול, אולי זה הסיבה שאני ממש אוהב נדל"ן, כי כל השיחות האלה במשא לגמרי. ומתן, זה בעיניי, וואי, זה אומנות זה אנשים, מדהימה, זה לדעת לדבר עם אנשים. יש לי להשפיע כל עליהם. כך הרבה סיפורים של אנשים שלא רצו למכור, שלא ענו לטלפונים. כאילו מה שאני, וגם אני ואחותי כבר, אנחנו שנים במשחק, וכל המקומות האלה לא, הם לא יענו לך, לא הם זה, אני ואחותי רק שומעות, הם לא עונים לטלפון, הם לא נחמדים, הם טורקים דלתות, הם זה, הם כן, פה, הם שם. אני כזה אומרת, תקשיב, קל, אבל קל, בשבילי זה כאילו, מה זה foot at the door? אני נכנסת, הם כאילו, איפה היית כל חיי? עכשיו, וואי, אתה לא איזה עושה, כיף זה. אתה לא עושה מניפולציות, ההבנה היא פשוטה, אם הם מתנהגים ככה, זה אומר שהם נכוו, זה אומר שהם נפגעו, זה אומר שהלב נכון. שלהם כרגע סגור, וזה אומר שאם אנחנו נראה להם באמת אותנטיות, ושאנחנו בטובתם, ואגב, כשאני קונה נכסים, אני בטובת המוכרים, המוכרים רוצים למכור, אני רוצה לקנות, אנחנו צריכים להגיע לעמק השווה. נכון. אז בקיצור, זה כל כך קל, אתה יודע, אני באתי עם עוגה לפגישה, כי היה בדיוק שבועות, ואני זוכר, הבאתי להם עוגה, וכאילו כבר קניתי אותם, כאילו בפגישה השנייה באתי עם עוגה, והייתה לי מוכרת אחרת, שגם הייתה קשוחה כזאתי, וכל הבית של הצמחים, כל הבית של העציצים. ואני, יש לי מלא צמחים בבית, אני מגדל מלא צמחים, ואני כזה בקטע של ההידרופוני. איך מגניב. אמרתי את המילה הידרופוני? אמרתי, כן, רציתי גם לעשות, שעה דיברנו על צמחים, לא נכון, דיברנו על העסקה בכלל. מה את נכון, חושבת שקרה שאחרי שעה שדיברנו על צמחים, אני החבר הכי טוב שלה, כאילו, ברור. אני אומר לה, תקשיבי, אם אנחנו נעשה פה עסקה, עליי את מקבלת עציץ, אני קונה לך מערכת הידרופונית, כל הבית שלך פה, וזה גדול. מרכך אותם, והיא הייתה כאילו קשוחה בהתחלה. היא כזאת, נכון, בפרצוף שלה, אבל אני לא יודע, אני רואה את הקשיחות הזאת, אני מזהה שהיא לא אמיתית, ואני מחייך, ואנשים כזה, לפעמים כזה יוצאים מהדמות הקשוחה, כי הם כאילו בסטייט כזה לא נעים. הם באים נכון, עכשיו, אתה בא להוריד אותי במחיר, ואני כאילו לא בכלל רוצה לדבר על המחיר, אני בכלל רוצה לדבר על הבית, ואיפה תגורו אחרי זה, ומה החלום, לאן אתם רוצים אחרי זה לעבור, שם השיחה בכלל. אחרי נכון, זה נדבר על המחיר, נכון, ועל זה בסוף, זה לא מעניין. קודם כל מקרב, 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 מקרב. נכון, כן, ככה עושים עסקים, שכולם מרוצים. כן, בדיוק. טוב, תקשיב, היה כיף, אנחנו כבר שעה, שזה, וואי, נראה לי הפרק יאללה, הכי טל. ארוך שעשיתי אי פעם. איזה היה כיף, יש. כיף, היה ממש ממש כיף, כיף שבאת. כן, איזה מזל כיף. טוב, מזל טוב. תודה, על תודה. מיה. איזה כיף. על מי וזהו, הקטנה. תהנה לך בארצות הברית שאתה טס לך מחר. ואני צריכה נכון. להתקשר לבחור הסקפטי שרוצה שאני אדבר איתו. יאללה, תדברי איתו דחוף. הוא צריך את השיחה הזאת, איטלי. יאללה, נשמה.